דרך אגב, הוא 2 על 4, הוא לא 4 על 4 בכלל. מה, בכלל? הוא לא סתם? הוא לא שם 4 על 4. זה מוריד לו מהכוח. עולה. אלוהים ישמור. אלוהים ישמור. מצולם, מצולם, הכל מצולם. איך אתה יודע שאתה מצולם ואתה מולו? אתה לא רואה את המסך. זה פס רחב. יש לי גם מסך, אני לא מרכיב אותו אבל.